כל אחד ואחד מאיתנו, אחים יקרים, צריך להיות חזק ואיתן בדעתו, ולהיות דבוק במי שאמר והיה העולם. עוד פעם אני חוזר על אותם מילים שאמרנו אז, מי שקשור חזק למעלה לא נופל למטה. אבותיי, להפסיק ליפול למטה לשטויות של התקשורת, תהיה קשור למעלה, תהיה קשור באמונה, חשיבה יהודית, חשיבה תורנית, חשיבה של אמונה, חשיבה של יראת שמיים, לא חשיבה סתמית. קרא לי ככה והוא עשה, אין אף אחד לא עושה ואף אחד לא יכול לעשות. יש רק אחד שמסוגל ויכול לעשות, והוא עושה ועשה ויעשה לכל המעשים כולם. לחיות באמונה, לחיות בביטחון, לחיות רבותיי עם הרבה תפילה, עם הרבה קשר לבורא עולם. ואני בחסדך בטחתי, מה התוצאה? יגל לבי בישועתך אשיר על אדוני כי גמל עליי. אם אתה תהיה בגדר שחסדך בטחתי, דרך בטוח יהיה בסוף יגל לבי בישועתך. אבל חס ושלום, מי ששם בבטחו בבשר ודם, אתם יודעים מה כתוב בפסוק? בטח שאתם יודעים, ארור הגבר אשר שם בשר זרעו. אתם יודעים מה זה ארור? ארור זה בן אדם לכולן, כל מה שהוא עושה כללה, לא מתייחס ברנמילה, ידיים שלו נוגע בזהב ניחול, הכל לא הולך לו. רבותיי, ברוך הגבר אשר יבטח באדוני, והיה אדוני יבטחו. ארור הגבר אשר שם בשר זרעו. מה, אתה מאמין בבני אדם? אתה סומך על ההוא וההוא? הוא ייתן לי, הוא יעשה לי? אומר חובות הלבבות, רבנו בחיה, אדם שאומר, ההוא יעשה לי והוא ייתן לי, הוא תולה את עצמו בטבע, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אני עוזב אותך לדרך המקרה, תסתדר לבד. ופה באמת אפשר לראות מציאות שהשם עזב אותך. זה, כן, במציאות הזאת, כן. אתה כבר נתת לקדוש ברוך הוא צלצול, לחצת על הזמזם, אמרת לו, בנו של עולם, שחרר אותי. רוצה להסתדר לבד. בבקשה, וילקם למועדון המשוגעים. לך, לך משוגע, אתה רוצה להיות משוגע? לך. אתה רוצה להידפק? יש משהו כזה, רבותיי, שאדם ילך והשם לא יעזור והוא יצליח? אין כזו מציאות. שכחו מזה. אי אפשר בעולם הזה להצליח בכלום.